פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת מקץ שנת תשע"ט, שבת חנוכה. היום הדלקנו בסייעתא דשמיא נר חמישי של חנוכה. היינו רוצים קצת לדבר בעניינים הקשורים לפרשת השבוע, אבל עיקר הדרשה תעסוק בענייני החנוכה. הפרשה שלנו עוסקת בחלומו של פרעה, שבע שיבולים, שבע פרות, וכמובן שבאמצעות פתרון החלום הזה עלה יוסף לגדולה, ויריסוהו מן הבור, ויוסף התמנה להיות המשנה למלך במצרים. אנחנו רק נעמוד על מה שחז"ל הקדושים אומרים: על ידי חלום נמכר יוסף, ועל ידי חלום עלה יוסף לגדולה. על ידי החלומות, ויקנו בו וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, מחד גיסא, ומאידך גיסא, על ידי החלום עלה יוסף ופתר את החלום לפרעה והתמנה להיות משנה למלך. בשבוע שעבר דיברנו בעזרת השם יתברך על החלומות של יוסף, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה, ונתסובנה עלומותיכם ותשתחוונה לעלומתי. זה חלום מספר אחד. חלום מספר שתיים: והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת מתקיים החלום הראשון במלואו. בפרשת השבוע מספרת התורה שהאחים השתחוו בפני יוסף ארבע פעמים. בשעה שהאחים יורדים למצרים לשבור אוכל, אומרת התורה, הם לא הכירו את יוסף, בשעה שהם ניצבים בפניו, ויוסף הצדיק אמר לממונה שכאשר יגיעו האחים שיביאו אותם אליו, והם מובאים לפני יוסף הצדיק. מספר את התורה: ויקר יוסף את אחיו והם לא הכירוהו. אומרת התורה: ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ, ויבואו אחרי יוסף וישתחוו לו אפיים ארצה. הפעם הראשונה שהאחים משתחווים בפני יוסף. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם. מה עכשיו ויזכור יוסף את החלומות? כי בינתיים החלום הזה לא מתקיים. למה לא מתקיים? כי כאשר הגיעו פה עכשיו האחים לשבור אוכל, הם היו בסך הכל עשרה. והחלום אומר: והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה, צריכים להתייצב כאן בפניו 11 אחים. יוסף נזכר בחלומות ואמר: כמו שיש שמש וירח ואחד עשר כוכבים, גם בעלומות צריך שיהיה כאן 11 אחים. ואם אין כאן 11 אחים, אז החלום לא מתקיים. מבחינת יוסף זה לא חלום, מבחינת יוסף זה נבואה, והנבואה חייבת להתגשם. ואז יוסף אומר להם: מה פתאום הגעתם בעשרה שערים? ויאמרו: לא אדוני, ועבדיך באו לשבור אוכל, אנחנו לא מרגלים, כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבדיך מרגלים. ויאמר עליהם: לא, כי ערוות הארץ באתם לראות. ויאמרו: 12 עבדיך אחים אנחנו, בני איש אחד בארץ כנען, והנה הקטונת אבינו היום ואחד איננו. ויאמר עליהם יוסף: הוא אשר דיברתי עליכם, לאמור, מרגלים אתם. בזאת תיבחנו עם חי פרעה אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. יוסף אומר: רק אם יהיו פה כל ה-11 וכל ה-11 ישתחוו לפניו, אז יתקיים החלום. הם חוזרים בחזרה לארץ ישראל, מספרים ליעקב מה שהם עברו, ויעקב אומר: אין שום סיכוי, הוא לא שולח את בנימין, אין דבר כזה. אומרת התורה בפרק מ"ג: והרעב כבד בארץ, ויהי כאשר כילו לאכול את השבר אשר הביאו ממצרים, ויאמר עליהם אביהם: שובו שיברו לנו מעט אוכל. ויאמר אליו יהודה לאמור: ראה דעית בנו האיש לאמור, לא תראו פניי בלתי אחיכם איתכם.
ויהודה אומר לו, אני לוקח עליו ערבות, שילחה הנער, הוא אומר לו, תשלח אותו איתי ונקומה ונלך, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, ויעקב אבינו אומר להם לרדת למצרים. כאשר הם מגיעים למצרים, מודיעים להם שהם מוזמנים לאכול ארוחה אצל יוסף הצדיק. ומכאן רמז לחנוכה, ויער יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הווה את האנשים הביתה, ותבוח טבח והכן. כותב השלטי גיבורים, מכאן ראיה לחנוכה מן התורה, כי לוקחים את החטא של טבח ביחד עם והכן, אז יש לך את המילה חנוכה. הם מובאים כולם הבית של יוסף, ובאותו רגע שיוסף מגיע, אומר את התורה. נקרא את הפסוק בפנים. ויבוא יוסף הביתה, ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה. השתחוו לו ארצה, כותב רן רשי במקום, קידת כפיפת קודקוד, השתחוויה משתתח על הארץ. השתחוו לפניו ארצה. וישאל להם לשלום, ויאמר השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי, ויאמרו שלום לעבדך לאבינו, עודנו חי, ויקדו וישתחוו. פעם נוספת. עד עכשיו היה לנו השתחוויה של 10 אחים, עכשיו משתחווים כל ה-11 פעמיים. סוף הפרשה, כאשר הם גומרים לאכול עם יוסף, וישתו וישקרו עמו, מחדל שמעט שיוסף נמכר הם לא שתו יין, יוסף לא שתה יין, לכן יוסף נקרא בשם נזיר, ולקודקוד נזיר אחיו, ומטמינים את הגביע באמתחת בנימין, כפי שציווה יוסף, ומנשה רודף אחריהם. הוא רודף אחריהם, הבוקר אור ואנשים שולחו אמא וחמוריהם, הם יצאו את העיר לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר הביתו, קום רדוף אחרי האנשים ויסקתם, ואמרת להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הראותם אשר עשיתם. ואמרו, חס וחליל, אנחנו לא לקחנו את הגביע, אין מה לדבר, ויחפש בגדול החלו וקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין, ויקראו סמלותם, ויעמוס איש על חמורו, וישוב העירה. אומרת התורה, פרק ממדלת, פסוק י' ויבוא יהודה ואחיו בית היוסף, ועודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. שוב פעם משתחווים בפני יוסף, זה כבר הפעם הרביעית שהם משתחווים. הפעם האחרונה, על פי מה שכתוב בתורה, מופיע בסוף פרשת ויחי. כאשר האחים חוזרים מהקבורה של יעקב אבינו, והאחים חוששים שמא יוסף יתנכל עליהם, הם שולחים את בני בלהה לדבר עם יוסף הצדיק. ויצבו אל יוסף למור, אביך ציווה לפני מותו, כה תאמרו ליוסף, אנא שנה פשע אחיך וחטאתם, כי ראה גמלוך, ואתה שנה לפשע עבדי אלוקי אביך, ויפק יוסף בדברם אליו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו הננו לך לעבדים. עכשיו בפעם החמישית שמשתחווים בפני יוסף. הזכרנו בשבוע שעבר מה שמביאים המפרשים בשם אברבנאל, שהייתה עוד השתחוויה שלא כתובה. איפה? כאן זה לא השתחוויה מדין מורה מפני המלך, כאן זה השתחוויה לשם כבוד. בשעה שיעקב אבינו פרשת שבוע הבא ירד למצרים, פרשת ויגש, הגיעו 70 נפש, אומרים רבותינו, שם השתחוו כל המשפחה, כל ה-66 אנשים שהגיעו למצרים, השתחוו בפני יוסף, מדין מלך. יעקב אבינו השתחווה פעם נוספת, כפי שמופיע פרשת ויחי, כתוב, וישתחו ישראל על ראש המיטה. אבל כשהם הגיעו למצרים, הם מפרשים, היות ויוסף בא לקראת אביו, אז כולם השתחוו לפניו, מדין כבוד המלכות. וכאן התקיים החלום, שהשמש והירח ו-11 כוכבים משתחווים לי, כאן השתחוו ליוסף, לא לעלומה שלו. השתחוו ליוסף עצמו, כולם זיהו שמדובר ביוסף, והשתחוו לו מתין כבוד למלכות. אלה הפסוקים שעוסקים בענייני השתחוויה, והדברים כמובן צריכים ביור. איזה הירח? הירח זה בלהה. אומר רש"י, בלהה שגידלתו כאימו. המדרש עצמו שואל, מאיפה לקוח בחלום 5 פעמים השתחוויות? בחלום כתוב, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קם עלומתי וגם ניצבה, איפה מופיע 5 השתחוויות בתוך החלום? לא, אתה לא מוצא דבר כזה. אומר המדרש, 5 השתחוות היו שם. איפה? המהרזו אומר, 5 פעמים כתיב עלומים בפרשה. והנה אנחנו מעלמים, 1, עלומים 2, עלומתי 3, עלומותיכם 4, לעלומתי 5.
חמש פעמים השתחוויות יש כאן בפרשה כנגד חמש עלומים. במדרש לקח טוב, רש"י אומר אחרת, אבל נראה מדרש לקח טוב, כתיב חמש פעמים בחלומות המילה והנה, והנה המילה מיותרת. והנה אנחנו, והנה כמה, והנה תסובנה, הנה חלמתי, והנה השמש. אומר המדרש, את כל זה אתה יכול להגיד בלי והנה. ואנחנו, וכמה, ותסובנה, וחלמתי, והשמש. למה צריך להגיד כל פעם והנה, והנה? מה זה והנה? חזל, חמש פעמים והנה, חמש פעמים השתחוויות. כך מופיע בחזל במדרש לקח טוב. נחזור לדברים שהזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, דברי החתם סופר, שהחלום של העלומות הוא כנגד פורים, והחלום של החנוכה זה החלום של השמש והירח והכוכבים. בין אם נאמר, אם שזה שמש, בין אם נאמר שהחלום הוא שמש, בין אם נאמר שהחלום הוא עלומות, בשניהם משתחווים. דהיינו, גם בחנוכה וגם בפורים יש השתחוויה. אז בפורים לא בעיה. אתה רוצה למצוא פורים משתחוויה, אתה לא צריך לדעת פרופסורה. פרק ג' במגילת אסתר נאמר, ויהי אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת הגגי, וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. בחז"ל כתוב שהמן אמר לו, למה כולם משתחווים, אתה לא משתחווה. אפילו הסבא שלך השתחווה לסבא שלי. יעקב אבינו השתחווה בפני עשיו. אמר לו מרדכי, כך כתוב במדרש באסתר רבו, אמר לו מרדכי, יכול להיות שהסבא שלי השתחווה, אבל אבא שלי לא השתחווה. אבא שלי הוא בנימין, הוא לא השתחווה, כי בנימין עדיין לא נולד. אז אם הוא לא נולד, הוא לא השתחווה, גם אני לא משתחווה. ככה כתוב, אמר לו מרדכי. טוב, אז מצאנו כאן השתחוויה בפורים, לא קשה למצוא את ההשתחוויה. חנוכה, ההשתחוויה שמצאנו בחנוכה זה רק בגמרא במסכת גיטין. הגמרא מספרת שם על חנה ושיבת בניה, או מרים ושיבת בניה, זה לא כל כך משנה השם שלהם. בגמרא זה מופיע חנה, במדרש כתוב מרים, והוא מוציא אחד אחרי השני, היה שם קיסר, במדרש כתוב שזה היה אנטיוכוס, ואמר להם, רבותיי, תשתחוו לצלם, אם לא אני הורג אתכם. כל אחד מהילדים אמר פסוק. הילד הראשון אמר, כתוב, אנוכי השם אלוקיך, אבקו וקטלו. אני לא משתחווה, כתוב, אנוכי השם אלוקיך, הוציא אותו להורג והרגו אותו. הביאו את הבן השני, אמרו לו, פתח לעבודת כוכבים, בבקשה תשתחווה לעבודת כוכבים. מה הוא אמר? אמר את הפסוק הבא, זובח לאלוהים יוחרם, בלתי להשם לבדו, לא הסכים להשתחוות. לא הסכים להשתחוות, אבקו וקטלו. וככה כל ילד, עד שהגיעו לילד השביעי, כידוע לכולם, זרק לו טבעת, אמר, הכל בסדר, הכל ידוע. רבותיי, אני חשבתי איפה שכתוב אבקו וקטלו, מה זה אבקו וקטלו? הוציא אותו החוצה, הורידו לו את הראש עם חרב וגמרו אותו, נכון? ככה אני תמיד חשבתי, אבקו וקטלו, זה נמצא משהו כמו דאש, פחות או יותר. הוציא אותו, הרג אותו, זה לקח דקה, ככה אני חשבתי. השנה בסייעתא דשמיא למדתי קצת מדרשי חנוכה, קראתי שם באיזה איסורים נוראים הוא הוציא אותם להורג. אני רוצה לקרוא בפניכם סתם שתלמדו קצת מושגים. בא הבן הראשון, אומר לו הקיסר תשתחווה. אמר לו הבן הראשון, אדוני המלך, אתה ציוויתני דבר שלא הותר לעשותו, ואין אנו יודעים אלא את אלוקים ישתבח ויתעלה, ולא נעבוד זולתו, ולא נשתחווה אלא אלוקים יפואר ויתרומם. אני לא עובד לאף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא. והיה הדבר קשה על המלך, וציווה להביא קדרת נחושת, והעמידו על האש וחיממו החום עצום. הביאו יורה מנחושת, שמו למטה ברנרים, והברנרים המתיחו את האש בחום עצום. וכשחיממו את הגדרה, לקחו את הנער, קטעו ידיו ורגליו, חתכו את לשונו ופשטו את אור פניו. זה היה ההתחלה. ואחר מכן הטילו את גוויתו בגדרה. הוא עוד היה חי, אבל הוא היה חי בלי רגליים ובלי לשון. ואחר כך הטילו את גוויתו בגדרה, וכשקרב למות, סילקו את האש מתחת הגדרה, כדי שיעריך ייסוריו וישאר בכך עד שמת. העריכו את האיסורים, כי אם זה נשרף נתבשל יותר מהר, הוציאו כבר את הברנרים, עכשיו שימות לאט. הוא ביקש לעשות זאת הקיסר, אומר המדרש, כדי להפחיד את אחיו,
כדי להפחיד את האחים שלו. הראשון לא הלך, אבל אחרי שהם ראו מה עשו לאח שלהם, אולי הם יתיישבו בדעתם ויחליטו שעדיף להשתחוות. אחר כך הוא בא הבן השני, אמרו לו אחדים היושבים לפני המלך, מלא מה שיצווה אותך המלך, שלא תהרה כאחיך. תעשה מה שהמלך אומר לך, כדי שיהרוגו אותך כמו שהרגו את אח שלך. אמר להם, אין אני חלש כוח מאחי, שלא תחשבו שאני חלשלוש יותר מאח שלי. אני חזק יותר בדבקותי בדתי, ומעתה עשו בי מה שאתם מבקשים, ואל תפחיתו לי כלום מהאיסורים שאיסרתם את אחי. בבקשה, אני מבקש העתק הדבק. לא רוצה הקלות בעונש, תחתכו רגליים, תחתכו לשון, תורידו האור, תשימו באש, שיהיה ברן חזק. שמעתם דבר כזה? איזה תעצומות נפש. אחר כך הרים את פניו אל אנטיוכוס, ואמר לו, שופט עריץ, אם ניתנה לך שליטה על גופתנו, אין לך שליטה על נפשותנו. פגעת בי בגוף, לא בנפש. עונשך אותנו יהיה לו קץ. העונש הזה ייגמר, כמה זמן אני אהיה בתוך היורה? רבע שעה, חצי שעה, שעה, כמה זה נגמר. אבל השכר שנקבל מן האלוקים, הוא יישאר ויתקיים לעד, ויגיע לחיי העולם שאין לך שליטה עליהם. עשה בי כחפצך, בבקשה תעשה מה שאתה רוצה. וציווה אנטיוכוס להורגו. לא, מספיק אני חושב שתיים מהילדים, בתיאור הזה, מה הם עברו שם בתוך אותו גזרה להשקופף בפני המלכות. אז מצאנו כאן השתחוויה, אבל ההשתחוויה הזאת זה בסך הכל שבעה אנשים, לא יותר משבע. אבל איפה מצאנו השתחוויה? ההשתחוויה שמצאנו, כפי שאמרנו, באה אחרי חנוכה. למה אחרי חנוכה? כי מופיע במשנה במסכת מידות, אומרת המשנה, שהיה סורק בהר הבית, והגובה שלו היה 10 טפחים, וכשהיוונים הגיעו לירושלים ונכנסו לתוך הר הבית, הם פרצו בסורק 13 פרצות. ואחרי שהם פרצו 13 פרצות, לא מובן למה הם לא הרסו את הסורג הזה. הם חתכו בו 13 פרצות, ולאחר שגברה מלכות חשמונאים, אומרת המשנה, חזרו וגדרו, וגזרו כנגדם 13 השתחוויות. מי שעובר בהר הבית, משתחווה 13 פעמים. טוב, רבותיי, מה מונח בהשתחוויות? כותב רבנו עובדיה מברטנורה, שאחרי שקדרו את הפרצות האלה, כשמגיע כנגד כל פרצה ופרצה, משתחווה ומודה על אובדן מלכות יוון. הוא משתחווה ואומר תודה רבה שמלכות יוון נאבדה מן העולם. רבותיי, אם אנחנו רואים שמלכות יוון חתכו 13 פרצות, ועל זה התקינו 13 השתחוויות, סימן שהיה בעיה בעם ישראל עם השתחוויה. אם אתה רואה שהתיקון הוא 13 השתחוויות שאתה עולה להר הבית, משמע שהיה איזה בעיה בהשתחוויה, שעל ידי זה שמשתחווים אנחנו מתקנים את מה שהיה. והשאלה, מה בדיוק היה כאן? שמה תאמר, מאיפה אתה לוקח שהייתה בעיה? אני לא בטוח שהייתה בעיה, אבל דבר אחד אני כן בטוח. שקבעו על הניסים, קבעו את על הניסים לא איפה שיעלה ויבוא נמצא. לא לפני ותחזינה עינינו. איפה זה נמצא? במודים אתה משתחווה לפני, ואתה משתחווה אחרי, ובאמצע יש לך את על הניסים. זאת אומרת שעל הניסים מובנה על מה? על השתחוויה לפני, ועל השתחוויה אחרי. זה מה שכתוב לך כאן. טוב, חשבתי שזה ראיה מספיקה, נביא עוד ראיה. בספר מאור עיניים של הרבי מצ'רנובל, הוא כותב ראיון נפלא ביותר. אומר המאור עיניים, בפרשת העקידה כתוב, אמר אברהם אבינו לאליעזר ולישמעאל, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. אומר המאור עיניים, ואני והנער נלכה עד כה, היינו חנוכה. כה, חפי בחודש כסלב, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. פירוש הדבר, שהעבודה של חנוכה מה היא? השתחוויה. פירוש הדבר, אומר לנו המאור עיניים, הנה יש לך כאן רמז בתורה, ואני והנער נלכה עד כה, זה חנוכה, חפה בכסלב, ונשתחווה, הכוונה שבחנוכה צריך לתקן השתחוויה. ונשובה גם יכול להיות שאחרי זה גם נשתחווה. אומר השפת אמת, פרשת מקץ, שנת תרי"ש למד זין. אמר אדוני מורי וזקני, הכוונה לבעל החידושי הערים,
על מלכות יוון. על מלכות יוון נאמר, וירקתי די נחש. על מלכות יוון נאמר, שהירחיים זה של נחש. למה הכוונה? ידוע לכולם, שבחלומו של נבוכדנצר בפרק ב', הוא חלם על איזה מפלצת, שהראש שלה עשוי מזהב, החזה והזרועות עשויים מכסף, הירקתיים, הירחיים עשויים מנחושת, והרגליים עשויים מברזל. יופי. הוא גאפה לדניאל ושאל אותו, מה פשר דבר? אמר לו, הראה לך הקדוש ברוך הוא את הגלויות שהוא עתיד להביא על עם ישראל. אנטו רישא דדאב, אתה בבל הראש של הזהב. החזה והזרועות זה גלות מדי. הירחיים עשויים מנחושת, זה גלות יוון, הרגליים מברזל זה אדום. יופי. יברוש הדבר שהירקתיים, הכוונה לאגן, הוא כנגד הנחש. אף על פי ששם זה נחש, לא הכוונה לנחש, אלא הכוונה לנחושת. אבל שם כתוב, וירקתי די נחש. טוב, איפה זה מופיע בתורה? סתם במאמר המוסגר, בפרשת וזאת הברכה. בשעה שמשה רבינו מברך את שבט לוי, מה הוא אומר להם? מה הוא מברך אותם? ברך השם חילו. איזה חיל? על מה מדובר? על איזה חיל? יצאו למלחמה של יוון. מי יצא? י"ב חשמונאים ואלעזר בראשם. מחץ מותניים כמיו ומסניו בן יקימון. תמחצו להם את המותניים. יוצא שהיוונים איפה נמצאים? במותניים. למה הם נמצאים במותניים? כי גם בחלום של דניאל הם נמצאים במותניים. אבל שם המותניים זה של נחושת. החידושי הערים שם לב, וירקתי די נחש, הכוונה לנחש. מה זה קשור לנחש? באשר הוא, היוונים, היו מתכוונים למנוע מבני ישראל את כוח ההודעה והקריאה להשם. היוונים רצו למנוע מעם ישראל את ההודעה והקריאה לקדוש ברוך הוא. אז אמיל הוא אומר שזה קשור לנחש. אז יש לנו כבר מאור עיניים, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה השתחוויה, ואומר לנו השפת אמת שניסו למנוע מאיתנו את ההשתחוויה לקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להביא ראיה נוספת, והפעם היא הספר בני יששכר, שכידוע לכולם, הבני יששכר על חנוכה זה אורות גדולים. מי שקצת רוצה לטפס בעולמות העליונים, ייקח את הבני יששכר במאמרים שלו על חודש כיסלו, ויקח המאמר, מאמר ד', משהו מדהים הדברים שהוא כותב שם. כותב שם הספר בני יששכר. והנה תראה, אני אקריא את הלשון שלו בפנים, והנה כשעמדה מלכות יוון על ישראל, כבר כתבתי לך כמה פעמים, שעמדו בחוכמתם החיצונית חוכמת יוון, לבטל חוכמת התורה, ולהגביר חוכמות חיצוניות, חוכמת יוון שהוא בבחינת נחש, היינו הנחש היה ערום. יוון הם בחינה של נחש. איך יוון מתחבר לנו לנחש? אז חידושי הערים מצא את זה מירקתי די נחש. איפה מצא את זה? איפה מצא את זה הבני יששכר? נחש בגימטריה כמה? 358. פעמיים נחש כמה זה? 716. גימטריה יוון. יוון בגימטריה 716. מסתדר לכם? למה לא מסתדר לכם? לא מסתדר לך? כמה יוצא לך? כמה יוצא לך? 66. מה הבעיה? ב-716 זה לא כזה רחוק. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדברו. זה עם הכולל. טוב, אתם רוצים לדעת איך זה מסתדר? פשוט מאוד. א' ב' אתם מכירים? יופי. האות קוף כמה זה? 100. והאות ר' 200. ושין 300. ותף 400. אחרי זה באות אותיות שנקראות בשם מנצפח. אבל לא קוראים לזה מנצפח, אלא קוראים לזה קם מנפץ. אז אחרי זה באה חף סופית. כמה חף סופית? 500. וכמה מם סופית? 600. וכמה נון סופית? 700. אז 700 זה נון סופית של יוון. ואחרי זה י' וו', אז כמה זה בגימטריה? 716. אז כמה זה 716? שתי נחשים. יסתדר או לא יסתדר? יופי, עם הכולל או בלי הכולל, מסתדר ברוך השם. 716. היינו נחש הקלטון ונחש בריח. נו, הבנו עכשיו. יש לנו כבר שתי נחשים, יוון, יש לנו נחשים. טוב. גם הפעמיים?
למה שתי נחשים? או, אז אם אתה אומר, אומר לנו החידושי הערים, שיוון רצו למנוע מאיתנו את מה? את כוח ההודעה וכוח הקריאה, אז תזר שתי נחשים. אז השבוע אנחנו לא נדבר על כוח ההודעה, נדבר רק על כוח הקריאה. הודעה נדבר בעזרת השם פעם אחרת. בא ספר בני סוסחור ושואל שתי שאלות יפהפיות. שאלה מספר אחת, הוא שואל, למה הייתה גזרה של היוונים שכל בתולה הניסית צריכה להיבעל להגמון תחילה? מה השיגעון שלהם? מה דווקא הם רצו את זה? שאלה אחת, דיברנו על זה פעם בעבר, שהיה להם איזה מלחמה כנגד שבט לוי, זה דבר אחד. שאלה נוספת הוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא עשה שהנס יהיה בימי מתתיהו כהן גדול? מה יש דווקא לכהן גדול בעניין הזה, במלחמה הזאת כנגד היוונים? עד כאן השאלות, נתחיל בעזרת השם, דבר דבור על אופניו. השתחוויה, ישנם כמה סוגים. יש השתחוויה אחת שהיא מבחינת כבוד. אדם קד קידה, בעיקר ראיתם פעם מלוכסני עיניים, שאומרים לכם שלום, אז הם עושים ככה, עם הראש, אם ראיתם פעם, הם עושים איזה קידה קלה. זה המנהג שלהם מבית אבותיהם. יש השתחוויה לאמירת תודה רבה, כגון מה? וישתחו אברהם לפני עם הארץ. אמר תודה רבה לבני חת שנתנו לו קבר. זה תודה רבה. יש השתחוויה שהיא לשם התבטלות והכנעה. הכוונה, אדם מתבטל לגמרי בפני המלך, בפני מי שהוא נמצא, זה נקרא השתתחות על הרצפה. שאדם שוטח פניו, ידיו ורגליו על הרצפה, זה נקרא השתחוויה, התבטלות מוחלטת בפני מי שמדבר איתו, לפני מי שהוא נעמד מולו. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי ההשתחוויה. איפה מופיעה השתחוויה הראשונה בתנ"ך? אמנם זה לא מופיע בתנ"ך, סליחה, במדרשי חז"ל. השתחוויה הראשונה הייתה ביום ראש השנה. ביום ראש השנה, כשנברא האדם הראשון, אחרי שהאדם הראשון נברא, נעמדו כל הבעלי חיים להשתחוות לפניו. כולם באו להשתחוות לפניו ארצה, אמר להם האדם הראשון, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונשתחווה למי שאמר והיה העולם, נשתחווה לקדוש ברוך הוא. טוב? אחרי שהוא אמר את זה, עמדו כולם ואמרו את הפרק, השם הלך, גאות לבש, לבש השם עוזי תזר. זה השיר שבעזרת השם מחר בבוקר נאמר אותו, היום יום שישי בשבת, השם הלך גאות לבש. למה? כי אדם נברא ביום שישי, וזה השיר שלו. מחר אולי חלק לא יגידו את המזמור הזה, אלא יגידו מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, כמו שמנהג אשכנז. אבל זה המזמור של יום שישי. אומר הרד"ל שם בפרקי דרבי אלעזר, פרק י"א, איפה שמובא המדרש הזה, אומר הרד"ל. המדרש אומר, אמר להם אדם הראשון, בואו נשתחווה לפני מי שאמר והיה עולם. המדרש לא מביא פסוק, אבל הזוהר מביא את זה וכן מביא פסוק. אמר להם אדם הראשון, בואו נשתחווה, נכרעה, נברחה. יש כאן שלוש סוגים של השתחוויות. נשתחווה, נכרעה, נברחה. לפני השם עושינו, פירוש דבר, אמר אדם הראשון, אנחנו צריכים להודות, אנחנו צריכים לתת קריאה לשם כבוד וצריכים להתבטל. כל סוגי ההשתחוויות שישנם, אנחנו צריכים לעשות לפני הקדוש ברוך הוא. טוב, זה מופיע במדרש פרקי דרבי אלעזר פרק י"א. בתורה מופיע פעם ראשונה השתחוויה של אברהם אבינו בפני המלאכים. אברהם אבינו משתחווה לפני המלאכים, בשעה שהוא רואה אותם תחילת פרשת וירא, וירא את תקרתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. מצאת שם השתחוויה מספר אחד. כשהמלאכים עוזבים את הבית שלו והולכים לבית של לוט, אומרת התורה, וירא לוט ויקם לקראתם, וישתחו אפיים ארצה. גם הם משתחווים. סוף הפרשה, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה, עוד השתחוויה. פירוש הדבר, מצאת השתחוויות. השתחוויה נוספת, אברהם אבינו מודה לבני חת, פרשת חיי שרה. וישתחו אברהם לפני בני חת. באותה פרשה, אליעזר מוצא את השידוך, אומרת התורה, ויקוד האיש, וישתחו להשם. פרשת וישלח, מופיע כמה וכמה השתחוויות. יעקב אבינו משתחווה בפני עשיו, שבע פעמים. אחרי זה, ותיגשנה השפחות אמה וילדיהם, ותשתחוונה. אחרי זה, ותיגש גם לאה, וישתחוו. ואחר ניגש יוסף ורחל, וישתחוו. יוצא שהתורה מדברת על הרבה השתחוויות, בסוגים שונים, בקידה, בחוות, כל מיני סוגים. עד כאן הדברים שמלמדים אותה רבותינו סביב ההשתחוויה. אם אתה רואה שיש לך בחנוכה קשר להשתחוויה, אתה צריך לרפס מה זה ההשתחוויה, מה רצו היוונים, ומה התיקון שלנו בהשתחוויה, שבשעה שעלו להר הבית השתחוו 13 פעמים,
כנגד המילה אחד, מה מונח בהשתחוויה הזאת. כדי להבין את הדברים, צריך לחפש את הדברים שאומר המאור עיניים מצ'רנובל, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. הוא מוצא את ההשתחוויה של חנוכה דווקא בעקידה. אז בואו נחפש ונראה איפה הוא נמצא. אומר המדרש, המדרש נמצא בראשית רבה, פרשה נונהי, אמר רבי יצחק, הכל בזכות ההשתחוויה. אברהם אבינו לא חזר מהר המוריה בשלום, אלא בזכות ההשתחוויה, שנאמר, ונשתחווה ונשוב עליכם. ישראל לא נגלו, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר, ויאמן העם, ויקדו וישתחוו. התורה לא ניתנה, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר, וישתחוויתם מרחוק. חנה לא נפקדה, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר וישתחוו שם להשם. הגלויות אינה מתכנסות, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים מארץ אשור ונידחים מארץ מצרים, וישתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. בית המקדש לא נבנה, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר, רוממו השם אלוקינו, וישתחוו להר קודשו, המתים, אינם חיים אלא בזכות ההשתחוויה, שנאמר, בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני השם עושינו. ודרך אגב, במאמר המוסגר, הגמרא במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, שמי שלא קורע במודים, שדרתו נעשית נחש, והוא לא קם בתחיית המתים. כך אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, יוצא שהעניין של ההשתחוויה ותחיית המתים קשור אחד לשני. עד כאן דברי המדרש, מופיע בפרשת העקידה. בא ספר נזר הקודש, נזר הקודש הוא אחד המבארים על מדרש רבה, אני מדבר על נזר הקודש השלם, מביא דברי יפה תואר. היפה תואר כנראה לא נמצא אצלנו במדרש, אלא הייתה לו גרסה של היפה תואר, אולי הוא נמצא במקום אחר במדרש. יש לעיין, אומר היפה תואר, מה רב טוב ההשתחוויה לתלות הכל בזכותה? מה יש לך השתחוויה? מעמד הר סיני השתחוויה, עקדת יצחק השתחוויה, חנה השתחוויה, מה השתחוויה? מה בגדיל השתחוויה? ועוד הוא אומר, שכר מצווה בטל שאומר שהכל השתחוויה? כל העקדה זה השתחוויה, ואני וענר נלך עד כה? אברהם אבין לוקח את הבן שלו, רוצה לשחוט אותו. אז מה אתה אומר לי בזכות העקדה? מעמד הר סיני אומרים נעשה ונשמע, אז מה אתה אומר לי? והגדו והשתחוו, זה הנושא והגדו והשתחוו, זה מה שמדובר כאן? לא מבין מה הולך כאן. ונראה להבדיר, כך אומר היפה תואר, שעניין ההשתחוויה הוא הכנעת האדם לפני בורו, להכירו ולקבל עליו עול מלכותו כעבדים לאדונם. העניין של ההשתחוויה הוא התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא, ובכללה גם עניין הברכות ורוב ההודעות על הטוב המקובל, והכירנו כי הכל מיד השם הוא, כדי שנכיר שהכל בא מיד הקדוש ברוך הוא. כי לפעמים תבוא ההשתחוויה על חיזוק הטובה, כי עניין וישתחוו אברהם, וישתחו אברהם לפני המארץ, זה אמירה תודה רבה, ופעמים ההשתחוויה באה לשם כבוד, כמו וישתחו ישראל על ראש המיטה, מצאת גם שם השתחוויה, והכוונה שהכל יינתן מהשם בזכות ההשתחוויה, כי יש במצווה זו כוח לקבל על ידה כל שאלתו, ואפילו לא יהיה לו זכות אחרת. שמעתם מה הוא אומר? אומר הספר יפה תואר, השתחוויה אדם יכול להשיג, דבר שהוא אפילו אין לו שום זכות אחרת, בזכות ההשתחוויה הוא יכול להשיג הכל. ככל הני דמני ועזיל, כל הדוגמאות שהוא מביא, שהכתובים מעידים שהזכות הזה הועילה ולא אחר, זה הדבר שהועיל לעם ישראל. שואל הספר יפה נזר הקודש, אחרי שהוא מביא את הספר יפה תואר, הוא אומר, מה פשר דבר? שהכל תלוי בזכות ההשתחוויה, שהוא אומר שההשתחוויה יש בכוח המצווה הזאת לקבל כל שאלתו? מה קרה? מה החגיגה הגדולה שיש מסביב לזה? כך הוא שואל, אני לא מבין פשר דבר. אומר נזר הקודש, נקרא חמש שורות בספרו. והדבר פשוט, דאחי כאמר, שכל הזכויות האחרות לא הועילו לבד, אלא בצירוף זכות ההשתחוויה. יש לך זכויות, אבל אם יש לך השתחוויה, זה עוזר הרבה יותר. למה? כי תכלית פרי כל המעשים הטובים הוא עניין ההשתחוויה, המורכב בקניית האדם לפני בוראו, לקבל עול מלכות שמיים כעבדים לאדוניהם, שהוא עיקר יראת שמיים לשמה, והעושה תורה ומצוות שלא לשמה בלא יראת שמיים, נוח לו שלא נברא, כי עניין שנאמר מה השם שואל ממך, כי אם לירא, ללמדך שפרי כל המצוות והמעשים הטובים, הוא יראת שמיים, ועיקר היראת שמיים הוא במחשבה, אך כדי להוציא כוח המחשבה אל הפועל, צריך השתחוויה בהמה וברטת, להורות על הכנעה ביראת שמיים בפועל.
כאן בא נזר הקודש ושואל שאלה פצצה. כתוב במדרש, אמר רב יצחק, לא חזר אברהם אבינו מנעקדה, אלא בזכות האשתה חוויה, שנאמר, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה. שואל הספר נזר הקודש, תראה לי איפה אשתה חוויה. יש לך מקום שהוא השתחווה? ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה. תראה לי איפה כתוב שאברהם אבינו השתחווה. כתוב באיזשהו מקום? אחרי העקדה, ויעמוד אברהם וישתחווה אל השם, לא מופיע אף מילה. אז איך אתה אומר שאברהם אבינו לא ניצל אלא בזכות ההשתחוויה? אין שם השתחוויה בכלל. על מה אתה מדבר איתי בכלל? אין השתחוויה. הוא אמר להם, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה, תחפש מקום שכתוב שאברהם אבינו השתחווה. הוא לא השתחווה. אז איך הוא אומר, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה, וחזל אומרים שעם ישראל לא ניצל אלא בזכות השתחוויה. אין לך השתחוויה. על מה אתה מדבר איתי? מה התשובה שלו? מה התשובה? אומר הספר נזר הקודש, להשתחוות זה לאו דווקא להשתחוות. השתחוות זה התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא. להתבטל, אפשר להתבטל גם בלי להשתחוות. כלומר, אמר האמרי חיים מויז'ניץ, דבר נפלא, אדם יכול לעשות התבודדות באצטדיון עם 50,000 איש. התבודדות זה לא שאתה הולך ליער וצועק, הלו, הצילו, לא. אתה יכול להיות עם 50,000 איש באצטדיון ולעשות התבודדות. אמרי חיים מויז'ניץ, אדם יכול לעשות גלגולי שלג בתוך פוך. כך אמר, לא אני אמרתי, האדמור מויז'ניץ אמר את זה. אמר עוד דבר, אדם יכול לעשות תענית תוך כדי אכילה. אוכל ומתענה. שמעתם דבר כזה? תענית רעבד. אז אני תמיד חשבתי תענית רעבד. עד שפעם אחד הסביר לי שהוא עושה כמעט כל יום הוא עושה תענית רעבד. אז ראיתי שזה לא ביג דיל גדול. ראיתי אותו בחתונה, לוקח מהבר 4 צלחות. 4 צלחות. שאלתי לו, מה, אתה מתכוון לאכול את הכל? אומר לי, לא, 2 אני משאיר בשביל תענית רעבד. ממלא את עצמו פול ומשאיר 2 צלחות ספר. זה נקרא תענית. הרייבד אומר שאתה לוקח לעצמך מה שאתה צריך לאכול את המינימום, ומזה אתה משאיר ולא אוכל, זה נקרא תענית. הוא לוקח 4 צלחות, 2 משאיר, אומר, אני עושה תענית רעבד. זה לא נקרא תענית גאווה, זה נקרא תענית תאווה, לא תענית רעבד. בכל אופן, אומר לנו האמרי חיים מויז'ניץ, התבודדות זה לא ביער. אדם יכול לשבת ב-10,000 איש ולהתבודד עם הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר איתו, אתה איתו לבד, לא אכפת לך מה שנעשה מסביב, ריבונו של עולם, אני רוצה עכשיו לדבר איתך. ואתה מדבר איתו עם 10,000 איש, זה התבודדות. גלגולי שלג זה לאו דווקא גלגולי שלג, אמר האמרי חיים. מה זה? אדם חושב על עצמו, אני צריך לתקן את החטאים שלי. איך אתה מתקן אותם? אתה מתקן אותם ממה? אתה מתקן אותם בזה שאתה אומר, הנה, צריך לתקן את מה שעשיתי. אז זה לא משנה אם אתה בפוך או לא. אתה אפילו אתה נמצא בתוך הפוך, עצם הרצון שלך לתקן, זה נחשב גלגולי שלג. פירוש הדבר, אפשר להשתחוות גם בלי להשתחוות. איך? ההתבטלות של האדם, זו השתחוויה. איפה זה כתוב? ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. מה זה עד כה? שואל המדרש, למה נאמר עד כה? היה צריך לומר, ואני והנער נלכה עד שם. מה זה עד כה? ואני והנער נלכה עד הנה. מה זה עד כה? איפה מצאת הדבר כזה? עד כה? מה זה עד כה? אומר המדרש, אומר אברום הובינו, הקדוש ברוך הוא אמר לי, ויוצא אותו החוצה, ויאמר לו, מה כתוב? אם תוכל לספור את הכוכבים, כה יזריך. אמר אברהם אבינו, בוא נראה, אני עכשיו הולך לשחוט את הבן שלי. אם אני הולך לשחוט את הבן שלי, איפה ההבטחה של כה יזריך? הוא הבטיח לי כה יזריך, איפה ההבטחה? מה התשובה? מה התשובה? יש את החוויה? אני לא שואל שאלות. אני מבטל את השכל שלי, יש לי שכל, והשכל שלי אומר לי, שמע, משהו לא מסתדר, כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותי החוצה, אתה רואה כוכבים? ככה יהיה לך ילדים. אז תסביר לי איך ילדים? הבטיח לי כי ביצחק יקרא לך זרה, ומצא כל הילדים כמו כוכבים. איך כוכבים אני שוחט אותו? ואם אתה לא שואל שאלות, אתה עושה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר לך, אז מה זה? יש את החוויה. זה יש את החוויה. פירוש דבר, יש את החוויה, אתה עושה בבול, יש את החוות. אני והנער נלכה עד כה. אני הולך לשאול שאלה, ריבונו שלם, איפה כה יזריך? אם אתה לא שואל שאלה כזאת, מה אתה עושה? אני משתחווה. ואני והנער נלכה עד כה, ואני מבטל את השאלה שלי, זה השתחוויה בפני הקדוש ברוך הוא. לכן אומר, ואני הנער נלכה עד כה, ונשתחווה. ממשיך נזר הקודש ואומר, עכשיו בוא תראה את המשך המדרש. לא קיבלו ישראל תורה, אלא בזכות השתחוויה.
למה? שנאמר ויקדו והשתחוו. מה זה השתחוויה? איפה השתחוויה? מה התשובה? ברגע שאתה אומר נעשה ונשמע, מה זה נעשה ונשמע? מה אמר אותו צדוקי? אמא בזיזה דקדמי טופו מייכו לאודנייכו. איך אתם אומרים נעשה ונשמע? אתם יודעים, תוכלו לקיים את זה? מה אמרו לו? אנחנו הלכנו עם בו בתמימות, משהו אמר אנחנו עושים. ברגע שאתה אומר נעשה ונשמע, אתה מבטל את דעתך מפני דעתו. איך אומרת המשנה בפרק ב' באבות? מה אומרת המשנה? בטל רצונך מפני רצונו. זה נקרא נעשה ונשמע. יש לי רצון שלי, אני עושה מה שהוא אומר. יש לי מאוד חשק לדבר לשון הרע, אבל אני בולע את הרוק. זה נקרא אשת החוויה. אני מודה שהוא הבעל הבית ואני נכנע בפני מה שהוא אומר. ממשיך המדרש ואומר, כל יציאת מצרים היה בזכות אשת החוויה, שנאמר ויאמן העם ויקדו וישתחוו. מה זה שם? תעבדו את האלוקים על ההר הזה, ועם ישראל מוכן לצאת למצרים, להיות עבדים של הקדוש ברוך הוא. זה אשת החוויה. אם ככה למדנו כאן סוג של אשת החוויה, שלא צריכים להשתחוות, אלא התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא. טוב, עם אלה הדברים אפשר להתחיל עכשיו לבאר את היסודות הנפלאים. רבותיי, החטא הראשון בבריאה שהיה בראש השנה, החטא הזה בא הנחש לחווה, ואומר לחווה, הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מעץ הדעת. את יודעת למה? כי כל אומן שונא בני אומנותו, הוא לא רוצה קונקורנציה. הוא עצמו מהעץ הזה אכל וברא עולמות. הוא עצמו אכל מעץ. נו, שמעתם? זה הדברים שאומר הנחש לחווה. חזל מכנים את הנחש, כך מכנים אותו חזל, בשתי מקומות. בילקו שימויני. וכשבא הנחש לפתות את חווה, היה עומד בקומה ורגליים היו עומדים. היה עומד בקומה ורגליים היו לו. אומר המדרש רבה, בראשית רבה פרשה יוטט, דקטרים היה. אומר המרזדו, מה זה דקטרים? ובלשון רומי, זקוף, ישר ועומד. מה זה משנה אם הוא עומד או יושב? מה זה משנה? מה אתה בא להגיד לי זקוף? אומר המדרש, זקוף ועומד, פירוש הדבר, אמר הנחש לחווה, אם את שומעת בקולו, את יודעת מה פירוש הדבר? את מתכופפת בפניו. הוא אומר לא לאכול, את רוצה לאכול, אם את שומעת מה שהוא אומר, מה את עושה? מתכופפת בפניו. אל תתכופפי, תישארי זקופה. אל תתכופפי, וזה מה שכתוב בקומה זקופה. אמר הקדוש ברוך הוא, גמרא סוטה דף ט', אני אמרתי ילך בקומה זקופה, הוא אמר לחווה גם שיעמוד בקומה זקופה ולא ישתחווה, עכשיו על גחונו ילך. אני אמרתי, הוא ילך בקומה זקופה, הוא הולך לשכנע אותה לא לשמוע לי, עכשיו מה יהיה? הוא יתכופף. מאיפה אנחנו יודעים שקומה זקופה הכוונה נגד הקדוש ברוך הוא? אומרים המפרשים, פשוט מאוד. כתוב אצל דתן ואבירם בפרשס קוירח, כתוב שדתן ואבירם יצאו ניצבים. מה זה יצאו ניצבים? עמדו בקומה זקופה. מה זאת אומרת עמדו בקומה זקופה? מה אכפת לך איך הם עמדו בקומה זקופה או בקומה כפופה? למה זה נפקא מינה לך? מה התשובה? התשובה היא, אל תתאחו, לא מתכופפים בפני משה רבינו. פירוש הדבר, שמתכופף או לא מתכופף, זה פירוש הדבר, אני כפוף לקדוש ברוך הוא, או שאני בקומה זקופה. זה התשובה, וזה מה שעשה הנחש. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין שזה עבודת הנחש, וזה מה שהוא אמר לחווה, אומר המהר"ל בנתיב העבודה פרק י'. ואיתה בגמרא במסכת בבא קמא, דף ט"ז, שדרתו של אדם לאחר 7 שנים נעשה נחש. השדרה של האדם אחרי 7 שנים נהפכת נחש. והנמילי אומרת הגמרא, זה לא קרה במודיעים, הוא לא השתחווה במודיעים, אז הוא לא קם בתחיית המתים. אומר תוספות, ויש מפרשים, משום דאמרינן במדרש שיש עצם בשדרו של אדם, דיברנו עליו לא מזמן, זה עצם שנקראת נסקוי, לוז, הבאנו בתואל, שממנו נוצר לעתיד לבוא, ואותו עצם קשה וחזק כל כך, עד שאין האש יכול לשורפו. והשטק שאותו עצם נעשה נחש, אינו חי לעתיד לבוא. בזה הוא גמר את התחות שלו לדחות בתחיית המתים. אומר המהר"ל, בוא נראה גמרא במסכת ברכות דף ל"ד, תנו רבנן, אילו ברכות שאדם שוחה בהן, איזה ברכות אדם משתחווה, אבות תחילה וסוף, בהודעה תחילה וסוף, ואם בא לשוח בסוף כל ברכה וברכה, ובתחילת כל ברכה וברכה, מלמדים אותו שלא ישחה. מתי הוא משתחווה? אבות התחלה וסוף, הודעות התחלה וסוף. אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום בר כפרה. הדיוט כמו שאמרנו, אבל כהן גדול בראש כל ברכה וברכה, כהן גדול משתחווה בתחילת כל ברכה וברכה, והמלך
בתחילת כל ברכה וברכה, ובסוף כל ברכה וברכה. אמר רבי יצחק בר נחמני לדידי מפרשי למיני דרב יהושע בן לוי, הדיוט כמו שאמרנו, כהן גדול קורע בתחילת כל ברכה וברכה, המלך, כיוון שקרא בתחילת השמונה עשרה, שוב אינו זוקף. עד סוף התפילה הוא כפוף. מאיפה לומדים את זה? כתוב בספר מלאכים עלי בפרק ח' ואי כחלות שלמה להתפלל, קם מלפני השם מקרוע על ברכיו, סימן שכל התפילה איפה הוא היה? קרוע על הברכיים. אם הוא קרא על הברכיים, רק בסוף התפילה הוא קם. אומר לנו, אומרת הגמרא, מלך כל הזמן על הרצפה. שואל המהר"ל בנתיב העבודה, הוא אומר, למה כהן גדול בראש כל ברכה וברכה, ומלך כל הזמן על הרצפה? מה מונח בזה? אומר המהר"ל, כי הכהן גדול נוטל חלק בראש, הוא הראשון שעולה לתורה, והוא הראשון שמזמן, ומכבדים אותו ראשון. אז אם הראש הוא לכל דבר, אז הוא צריך לתת ראש לקדוש ברוך הוא. איפה הוא נותן ראש? כל ראש ברכה וברכה, הוא משתחווה לקדוש ברוך הוא כל תחילת ברכה, הוא מתבטל. הכהן המלך שלוקח הכל, למה? כי מלך פורץ גדר, עושה מה בא לו. מלך עושה מה בא לו, אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להיות כל הזמן על הרצפה, לדעת שלך שום כוח משלך, הכל מהקדוש ברוך הוא. יוצא ככל שהאדם יותר גדול, מה הוא צריך להיות? יותר כפוף. ככל שהאדם יותר חשוב, צריך להיות יותר על הרצפה. אומר המהר"ל, ודבר זה, מה מונח בדברי הגמרא, ששדרתו של אדם נעשית נחש לאחר שבע שנים, ואני מיני דלא קרה במודים, ודבר זה כי הנחש היה הולך בקומה זקופה, שהמלך שבחיות, ונטל השם יתברך זקיפה שהייתה לו מתחילה, מפני שהיה מסית את האדם, שימין וכופר בעיקר לגמרי, כמו שאמרו חז"ל בסנהדרין למד ח', והיה מסיתו, אומר המהר"ל, שלא יכרע האדם אל השם יתברך כלל, ולכן כאשר נתקלל הנחש כללה, על גחונך תלך, שיבטל זקיפה שלו, ולכך מי שאינו קורע לפני השם יתברך, נעשה גם כן שדרה שלו נחש, שביטל זקיפתו בשביל זה. ודווקא שדרה שלו, מפני כי זקיפת האדם היא בשדרה שלו, ולכך שדרו שלו נעשה נחש. פירוש הדבר, שהנחש הסית את האדם שלא השתחווה בפני הקדוש ברוך הוא, והתפקיד שלנו מה הוא? כל הזמן להשתחוות לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם ככה נוכל עכשיו להבין דבר נפלא. אמר רבי יצחק, לא חזר אברהם אבינו מהעקדה אלא בזכות השתחוויה. מה זה השתחוויה? התבטלות לקדוש ברוך הוא. איזה התבטלות? קדוש ברוך הוא אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרה, ועכשיו הוא מעלה הוא לעולה, איך יכול להיות? אומר, מה אכפת לי? קדוש ברוך הוא ככה אמר, אני עושה מה שהוא אמר, התבטלות. לא קיבלו ישראל את התורה, אלא בזכות השתחוויה, שנאמר ויקדו וישתו וישתחוו. מה זה? נייסה ונשמע, התבטלות. יוצא שהיסוד הגדול של השתחוויה, התבטלות לפני הקדוש ברוך הוא. אם ככה רבותיי, נוכל עכשיו להבין דבר נפלא, ובזה הגענו אל החנוכה בסייעתא דשמיא. אנחנו אומרים בכל יום בעל הניסים שלוש פעמים ביום. מה אנחנו אומרים? אותם יוונים, מה הם רצו? להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. מה, איזה חוקי רצונך? נאמר במגילה, אנטיוכוס, מה כתוב? הם רצו לקחת מאיתנו שלוש מצוות. מה? שבת, חודש ומילה. וגם רצו להשכיחם תורתך. מה יש בזה? כתוב במפרשים, כתוב את בריתי תשמור, אלה דברים שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, ראשי תיבות תשמור, מה זה תשמור? ראשי תיבות תו זה תורה, שין זה שבת, מם זה מילה, ריש ראש חודש. אלה ארבעה דברים שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, והם רוצים להפר את הברית הזאת. הזכרנו לפני כמה שנים, מה שכותב אבני יששכר, שהרמז בפרשת השבוע, וחימש את הארץ, וחימש את ארץ מצרים, אומר אבני יששכר, וכך כותב החידה, חימש ראשי תיבות, חודש, מילה, שבת. וחימש את מצרים, הנה יש לך כאן רמז לגזרות של היוונים. אומר החידה, אבס יוסף הרי שואל, למה קבעו נס שמונה ימים? הרי ביום הראשון מצאו פח שמן, אז זה לא היה נס. אומר החידו, קבעו את זה שמונה ימים, כי בשמונה ימים יהיה לך גם חודש, וגם מילה, וגם שבת. כי אם תעשה רק שבת, רק שבעה ימים, השבת יהיה, ברית מילה לא יהיה. אבל אם תינוק נולד ביום הראשון של חנוכה, אז מתי יהיה הברית שלו? ביום האחרון של חנוכה. אז יש לך בשמונת ימי החנוכה, יש לך גם שבת, בעזרת השם, מחר בערב יהיה שבת, בעזרת השם בשבת גם יהיה ראש חודש, ובעזרת השם מי שנולד
ביום שני, אז הברית שלו בעזרת השם יהיה ביום שני, אז מלא גם 8 ימים. אז יש לך כאן את 3 הגזרות שרצו היוונים לעשות, יש לך אותם ב8 ימים. טוב, אם אלה הדברים רבותיי, נביא רק עוד צנצן אחד בסייעת הדשמיה, מתורתו ומשנתו של הספר עוללות אפרים. עוללות אפרים, המחבר שלו הוא בעל הכלי יקר, במאמר ריש פי זין כותב הספר עוללות אפרים: גזר אנטיוכוס לבטל שבת, חודש ומילה, והוא בריא לכל חכם לב שלא בחינם גזר אנטיוכוס ברשעתו דווקא על אלו ג' המצוות. מה הוא תפס דווקא את אלה השלוש? שכבר ידוע שכל הרוצה לבטל עניין צריך לבטל המקור שמשם מוצאו, כמו שנאמר, העוקר עבודת כוכבים צריך לשרש אחריה, צריך לעקור אותה. לפי שמשאר השורש, אז אף על פי שיחות הענפים יחזור אותו גידול, יצמוח מהשורש הנשאר. אם אתה משאיר את העץ, אתה רק חותך אותו, יצמח אחר כך מהגזע, יצמח עץ חדש. אבל אם אתה עוקר את העץ, אין בשורש, אם אין שורש, אז אין שום דבר. אומר הספר עוללות אפרים, על פי זה תבין למה הקדוש ברוך הוא אמר, כדי לטהר את האבון של חטא העגל, תבוא האם ותקנח צועת בנה. שואל הספר עוללות אפרים, מה הדרשה הזאת של רבי משה הדרשן? משל לבן מלך שתיוון פרקין שמלך, אמרו תבוא אמו ותקנח צועת בנה, היה לו להביא עגל תמורת עגל. אלא כיוון שבא ללמד שצריך לבטל דבר המוליד התולדה, ממילא צריך לבטל גם את השורש. אם אתה רוצה לבטל את התולדה, מה צריך לעשות? לבטל גם את השורש. מה זה השורש? זה האמא. לכן תבוא האם ותקנח צועת בנה. לפיכך ציווה להביא פרה. את העגל הודיע שכל גידול רע לא יתבטל כי אם באסירו השורש המוליד ומסמיח כאמור. וכן הוא בדרך הלוחמים, שאם יפילו החומה וישאר השורש בארץ, אז החומה נוכל לתקנה כידוע. ומדרכי המלחמה, אם יערוס הכל מן השורש, אז קשה התיקון. ובדרך זה, אויבי ישראל שחייבו לבטל תורה ומצוות בירותם, שהתורה היא סיבת קיומם ומעמדם, וחשבו שבהדר הדבר המעמיד, ייפול הנשען עליהם. ובתורה עצמה חשוב להפיל המצוות העיקריות. מה זה? חודש שבת מילה. מה יש בשלושת אלה? אומר הספר עוללות אפרים, והנה תראה שאלה הגימל מצוות קיבלו אותם עוד לפני קבלת התורה. איפה? המצווה הראשונה, ברית מילה. עם ישראל לא יצא ממצרים בלי ברית מילה, שנאמר ויעבור עלייך וירך מתבוססת בדמייך. דבר ראשון צריכים למול. עוד לפני ברית מילה, המצווה הראשונה שנסתבו ישראל במצרים, מה זה? החודש הזה לכם ראש חודשים. אז מצאת ברית מילה יש לפני יציאת מצרים, וחוש חודש לאחר ראש חודש שייך לפני יציאת מצרים. שבת עוד היה לפני הכל. למה? שמשה רבינו עוד היה ילד של פרו, הוא בא לפרו ואמר לו, אבאלה, אתה רוצה שעם ישראל ימותו, אתה נתן להם 7 ימי עבודה, הם ימותו כולם. תן להם יום אחד חופש, אי אפשר להחזיק. אמר לו, בבקשה, תבחר יום. הלך משה רבינו ובחר את יום השבת. אומר הטור, באורח חיים סימן ריש פי א', זהו שאנחנו אומרים בשבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן, קראת לו, ישמח משה כשהיו אבותינו במצרים, וראה משה כובד השיעבוד, שיכבידו עליהם, ביקש מפרו, שייתן להם יום אחד בשבוע, שיינוחו בו, ושנתן לו, הוא בחר ביום השביעי, וכאשר נסתבו על יום השבת, שמח משה שבחר בו, וזהו שנאמר, ישמח משה במתנת חלקו, עד כאן דברי הטור. אומר הספר עוללות אפרים, ובזכות אלו ג' מצוות יצאו אבותינו ממצרים, שנאמר וחימש את מצרים, והיה האוכל לפיקדון. חימש, ראשי תיבות, חודש, מילה שבת. שזכות ג' המצוות שהיה בידם במצרים, היה שמור להם לפיקדון, להיגאל בזכותם. במה נגלו? שבת, חודש במילה. וזהו שנאמר, אומר הספר עוללות אפרים בדרך הדרוש, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. והחמושים, היינו בשלוש מצוות אלו, שסימנם 5, עלו בני ישראל ממצרים. איזה זכות? שבת, מילה וחודש. וכשביקש אנטיוכוס לבטל המצוות מישראל, מה הוא רצה? לחבות נר ישראל. המטרה שלו מה הייתה? לחבות את הנר של ישראל. לפיכך נעשה להם הנס דווקא על ידי אור. למה על ידי אור? זה שאתה מבין שקידוש הלבנה עושה אור, כי הלבנה מתחדשת. זה ששבת עושה אור, למה? כי כתוב בחז"ל, אינו דומה זיו פניו של אדם ביום חול, כזיו פניו של אדם בשבת. אז בשבת יש לו פנים אחרות, יש לו אור על הפנים. זה שברית מילה עושה אור, אתה לא צריך, זה, מה?
נשמה יתרה, אבל כן, יש כאלה שיש להם נשמה יתרה והם יושנים איתה כפול. אנחנו מדברים נשמה יתרה, שיש לך אור שאתה לומד תורה, זה האור. זה שאתה יושן, אתה מקבל פנים אחרות מלאות קמטים של שינה. אני לא מדבר על זה, אני מדבר אחד שמנצל את הנשמה יתרה כדי ללמוד. זה שברית מילה מביא אור, כולנו מכירים את זה. אומרים חז"ל, בשעה שמשה רבנו נולד, כתוב בתורה ותרא אותו, כי טוב הוא, למה? כיוון שהתמלא הבית תורה, כי הוא נולד מהול. אומר הספר, עוללות אפרים, יוצא ששבת מביא זיו פנים לאדם, וראש חודש מביא את האור של הירח, וברית מילה עושה אור בבית. ואם ככה תבין שהכל מביא אור, אז שהקדוש ברוך הוא רצה לבטל את המצוות שמביאות אור, במה עשה הקדוש ברוך הוא את הנס? בין אור של מנורה, אור של מנורה, כדי להראות שבזה היה הגזרה. וכבר ידעת, כותב הספר עוללות אפרים, שאלו ג' המצוות הם יסודות הסיוע לתורה. מה מסייע לתורה? מה? שבת, מילה וראש חודש. למה? אז ידוע לכולם שיש לעוללות אפרים מאמר שלם, שבלי ברית מילה אדם לא יכול ללמוד תורה. הברית מילה פותחת את הלב של האדם, מסירה את תורלת האוזן ואת תורלת הלב, ומדבר בהרחבה גדולה. יפה מאוד. אז יש לך אחד. הירח, מה היא מביאה? הירח מביאה מועדים. וחוץ מזה, הירח אתה רואה אותה רק בלילה. ואומרת הגמור בעיר ובנסמכי, עברה סיהרה, לא עברה סיהרה אלא לגרסה. הלילה לא נברא אלא למה? ללמוד תורה. ושבת כבר דיברנו, כידוע לכולם מה שכותב הטור, שבאו השבת ואמרה לקדוש ברוך הוא, לכל יום ימות השבוע נתת זוג, ולשבת אין זוג. מה הזוג שלי? אמר לקדוש ברוך הוא, ישראל היא הזוג של מה? שכל השבוע עובדים, ובשבת מה יהיה? בשבת יושקים ועוסקים בתורה. יוצא ששלושת הדברים האלה מביאים למה? מביאים לאור. אומר העולות אפרים, ולכן נעשה הנס הזה במה? בפח השמן. שמה? מה זה שמן? ראשי תיבות, שבת, מילה ונר, היינו נר הלבנה. אומר העולת אפרים, עכשיו תראה את כל שלושת הגזרות האלה בהודעה של הלניסים. מסרת גיבורים ביד חלשים, זה רמז לברית מילה. למה רמז לברית מילה? כתוב בגמרא שרובן בן יצטרובלי בא בפני מלך שגזר גזרה שעם ישראל לא ימולו. מה הוא אמר לו? מה צריך? מה תגיד? מה אתה רוצה? אתה רוצה שהם יהיו חזקים או חלשים? מה אתה רוצה? אמר לו, רוצה שיהיו חלשים. אומר, אם אתה רוצה שיהיו חלשים, למה אתה אומר להם לא למול? עד הרבה ימולו ויהיו חלשים, זה המטרה. יוצא שאדם שמעל את עצמו הוא חלש יותר מאדם שלא מעל את עצמו. אז הם מסרת גיבורים ביד חלשים. מי זה החלשים? אלה המעולים. ורבים מיד מעטים, רמז זה קידוש החודש. למה? מתי אתה מקדש את הירח? אחרי שהיא התמעטה. אז זה מסרת רבים ביד מעטים, אחרי שהירח מתמעטת. אז מסרת גם רמז לזה. וכן הוא רמז שהירח משולה לישראל. למה? לא מרובכם מכל העמים, חשק השם בכם. למה? לא מרובכם, אלא בגלל מה? כי אתם המעט מכל העמים, שאתם ממיתים את עצמכם. והירח ממיתה את עצמה. וטמאים ביד תאורים שמיעוט הירח הוא הוראה על מיעוט החומר. וזה דין ביד עוסקי תורתך הרמז ליום השבת, שהוא פנוי לעסוק בו בתורה. וזהו שנאמר, ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, כי השבת מפרסם מציאותו יתברך, וזהו תבשיל של שבת שריחו נודף בעולם. כי מתוכו יבוא לידי הכרה בחידוש העולם, ובזה יתקדש שם שמיים. עד כאן דברי הספר עוללות אפרים. רבותיי, מה כל זה קשור לנחשים? מה יוון קשור לנחשים בכל הפרויקט הזה? כדי להבין את יסודם של דברים, אם למדנו מה אמר הנחש, מה הוא אמר? תעמוד בקומה סקופה, אל תשתחווה. כך אמר הנחש לחווה. הקדוש ברוך אומר לך, לא לאכול, תאכלי, תפעילי את השכל שלך. רבותיי, תשימו לב על מה היוונים מתמקדים. להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. למה דווקא חוקי רצונך? למה דווקא חוקים? אתה יודע למה דווקא חוקים? מה זה חוק? חוק בלי היגיון. פירוש הדבר, תבטל את השכל שלך. זה חוק, נכון? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ולך רשות להאריך, זה חוק. היוונים, כל התורה שלהם מה הייתה? מה שאתה מבין בשכל אתה עושה, מה שאתה לא מבין בשכל אתה לא עושה. לא לגנוב אתה מבין בשכל? אז אתה לא עושה. לא לדבר לשון הרע אתה מבין בשכל? אתה לא עושה. אתה, אני יודע מה, לא לרסוח, אתה מבין בשכל, אתה לא עושה. דבר שאתה לא מבין בשכל, כמו מה? כמו שאת נס, אתה לא עושה. אתה לא מבין, אתה לא עושה. דברים שהשכל שלך לא מבין, אתה לא עושה. זה התורה של יוון.
יוון לא רצו שאדם יקיים מצווה שהוא לא מבין אותה. חוקים זה דבר שאתה לא מבין. אז מה הם נלחמו? כל המלחמה שלהם הייתה על מה? שעם ישראל לא ישביט את השכל שלו בפני הקדוש ברוך הוא. לא להשביט את השכל, מה פירושו של דבר? לא להשתחוות בפני הקדוש ברוך הוא. כי מה זה השתחוויה? התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא, נכון? ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה, זה ההתבטלות. מה אמרו היוונים? אל תשביט את השכל שלך, תישאר עם השכל. פירוש הדבר שהיוונים הם אנטי השתחוויה. מה המהות שלהם? תעמוד על שלך ואל תשתחווה. אם ככה רבותיי נוכל להבין, אומר לנו המור עיניים מצ'רנובל, איפה נמצא לך כל המושג הזה של חנוכה? ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה, שם זה נמצא. למה? כי היוונים אמרו לך, תפעיל את השכל, אל תהיה את המבטא, אל תהיה אדם שלא חושב, תחשוב, אם אתה לא מבין, אל תעשה. זה היסוד של היוונים. אם ככה, בסייעת הדשמיה, נחזור בחזרה לבני איסור סחור, מאמרי כסלב, רעיון נפלא ביותר. היוונים, הוא אומר, מה המהות שלהם? לבטל את עניין החוק. היוונים, הוא אומר, המהות שלהם זה נחש. למה זה נחש? כי הנחש, מה עשה? אמר לחווה, מה? אל תתכופפי בפני הקדוש ברוך הוא. ומה הוא עשה אחרי שהוא אמר לה, אל תתכופפי? אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף קוף מבב, בא הנחש על חווה, והטיל בזוהמה. זאת אומרת שהנחש ניצל את הסיטואציה הזאת, שחווה לא התכופפה בפני הקדוש ברוך הוא, ובא עליה, והטיל בזוהמה. אומר הספר, בני איסור סחור, מאמרי כסלב, מאמר ועבוד בית, עכשיו תבין טוב מאוד, אם היוונים אומרים לך אל תתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, אז מה הדוגמה שלהם? נחש, כי הנחש אמר לא להתכופף. מה זה לא להתכופף? לא להתבטל. אז הם אמרו לך אל תתכופף בפני הקדוש ברוך הוא. מה השלב הבא? לבוא על חווה ולהטיל בזוהמה. זאת הגזרה, כל אישה שמתחתנת תיבעל לגמון תחילה כמו נחש. פירוש הדבר שהגזרה היא בדיוק כמו נחש. עד כאן הדברים שלו. אם ככה בסייעת הדשמה אומר לך שתי נחשים, כי יוון בגימטריה 716, אז יש לך נחש הקלטון ונחש בריח. מה הם רצו? הם רצו, אומרים חז"ל, שאין אישה קורצת ברית אלא לבעלה. ואם ככה באותו רגע שהם נשמעו להגמון תחילה, אז מה? אז הם כבר לא יכולים לבטל את עצמם בפני הבעל, זה הרצון שלהם. אם ככה אומר הספר, בני סוסו, תוכל להבין טוב מאוד, שהקדוש ברוך הוא רצה להציל אותם, הביא את ההצלה דווקא על ידי כהן גדול ולא על ידי כהן אדיוט. למה? בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. למה כהן גדול? מה המטרה? כי כהן גדול עליו נאמר בתורה, והוא אישה בבטולי היקח. כהן אדיוט יכול לקחת גם אלמנה. כהן גדול יכול לקחת רק בתולה, כדי להחזיר את מה שעשו היוונים, כי כל אישה שניסית תיבעל להגמון תחילה, וזה התיקון. אומר לנו אספס אמס, מה שרצו היוונים, מה הם רצו? ירקתי דין נחש, הירחיים שלהם כמו נחש. איפה אתה מתכופף? שאתה רוצה להתכופף, אתה מקפל את חוט השדרה ומקפף את אגן הירחיים. וירקתי דין נחש, הירקתיים שלהם היה כמו נחש. שמה? אומר הספסמת בשם החידושי הערים, כדי למנוע בבני ישראל את כוח ההודעה וכוח הקריאה לקדוש ברוך הוא. אם ככה נוכל להבין מה העבודה של חנוכה, בהשתחוויה לקדוש ברוך הוא. מה זה השתחוויה לקדוש ברוך הוא? התבטלות לקדוש ברוך הוא. זה היסוד הגדול שהתקינו לנו אחרי שהיוונים פרצו 13 פרצות כנגד המילה אחד, שלא נצטרך להשתחוות הקדוש ברוך הוא, שדבר שאנחנו לא מבינים. תסביר לי, מה זה הסורג הזה? שם את הסורג, עד כאן גוי יכול להיכנס, מכאן ואילך גוי לא יכול להיכנס. למה? מה קרה? אין לי אף באמצע, אין לי עיניים במרכז, אין לי אוזניים בצדדים. למה לא יכול להיכנס? מה קרה? אל תפעיל דבר כזה, אתה לא מבין, אל תעשה. שברו את הסורג. התקינו שמה? כשאתה אומר, תעשה מה שאומרים לך, תתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, 13 פרצות, 13 השתחוויות. זה הבחינה של חנוכה. אם ככה רבותיי נוכל להבין, אנחנו ברוך השם נמצאים כבר בנר חמישי של חנוכה בסייעת הדשמיה. נמצאים בנר חמישי, כולנו יודעים שהדבר היחידי שנשאר לנו מבית המקדש, נשאר לנו, כותב הרמב"ן בפרשת ועלו יסחו, ברכת כהנים והדלקת נרות, זה מה שנשאר לנו. בכל בית הדלקה כשרה בזר, הטבת הנרות צריכה על ידי כהן, אבל הדלקת הנרות כשרה בזר, איך מגיעים למנורה, סיפור, אבל בכל אופן זה מה שכתוב. בכל בית יהודי, כאשר יהודי עומד
לימי החנוכה ומדליק את החנוכיה, הבית של היהודי עופר בית המקדש. מה העבודה העיקרית שיש בבית המקדש? אנחנו מבקשים בשלוש רגלים, מה אנחנו אומרים? ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות ולהשתחוות לפניך. מה אנחנו אומרים? בני ביתך כבתחילה, וערינו בבניינו ושמחנו בתיקונו, ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך. פירוש הדבר, העבודה בבית המקדש, מה זה? השתחוויה בפני הקדוש ברוך הוא. היום אנחנו נמצאים בחנוכה, שחנוכה היוונים רצו למנוע מאיתנו את ההשתחוויה, את ההתבטלות בפני הקדוש ברוך הוא. מבין תעשה, לא מבין לא תעשה. מה העבודה שלנו בחנוכה? לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר, מבין או לא מבין, יש לך שאלות או אין לך שאלות, תאמין לקדוש ברוך הוא שמה שהוא עושה, כך צריך להיות. אל תחשוב מחשבות, למה ככה, אז זה האור של הבן אדם, שידע שהאור הגדול, כשהוא משתחווה בפני הקדוש ברוך הוא, זה עבודת השם התמימה שלנו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו כבר אותותות, ויוצאים מהחג הזה, שנדע שהאורות של ימי החנוכה, צריכים ללוות אותנו גם אל ימי חודש טבת, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יביא בכל בתי ישראל אורה ושמחה בעזרת השם. אורה זו תורה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגיע לנו את מלך המשיח ונדליק את המנורה הטהורה בבית המקדש שיבונה במהרה בימינו אמן.